רוצים את זה גם? טוב, זה מהופעת יחיד שלו, שהוא בא מספר על החברים שלו, בעצם מהילדות שהוא בילה איתם, אחת התוכניות היחיד שלו, היפות בעצם, שהיו, אז אני לא יודע לגע זה. ולפעמים כשאני כך לבדי אני חוזר לסמטאות ילדותי אל נעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי ההם הישנים. אני חוזר אל הצבעים והחולות אל העיניים התמימות והגדולות. אני חוזר אל השכונה אל עץ עתוק, אל עפיפון אדום אדום קשור לחוט. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. אני זוכר קולנוע רקס ביומיות ומרחוק פעמונים של כנסיות, ואיך רדפנו על גגות אחרי יונים, לעוף איתם רצינו עד לעננים. ובגן השעשועים על נגנידות נשבענו אמונים לכל הילדות. שיחקנו סמל וסוס ארוך בראשיות. המלחמות היו אז לא אמיתיות. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. במעלי שבת בכובע של ברד ובגברית יפה, עם עין ועם חף נהרנו על ענן עשו עיקריות, ובאקדח קקים הטבענו אוניות. הייתי טרזן וסימון חולפים, ומויז הקטן קפץ כמו בנגדים, ובלילות החורף הקרים מאוד היינו מתכסים בכל החלומות. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. עברו שנים מאז עכשיו העיר גדולה, וסימון לא שומעים אפילו לא מילה. ומויז הקטן לאן הוא נעלם, וגם קולנוע רקס כבר לא קיים. אבל אני כשאני כף לבדי אני חוזר לסמטאות ילדותי אל נעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי ההם הישנים. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויז הקטן. היינו ילדים וזה היה מזמן. כן, הוא הלך ב-2006, אחרי שהוא אמר שבעצם הצחיק אנשים בחייו, ועכשיו הוא יכול בעצם למות. זה היה אחד המשפטים האחרונים שהוא אמר, ככה קראתי בעיתון. בן של יוסי, יובל בנאי, הפך להיות הסולן של להקת משינה, ואני בעצם הכרתי אותו לפני שהוא בעצם נהיה סולן, לפני שהוא התחיל בעצם, והוא שר את מכת שמש מהסרט הזה. מירה, תקד שיגעת אותי. לכי יוסי. ענת עצמו? מה, אתם עוד לא על הבמה? לא. היי, זאת מירה, החברה שלי שנעלמה. בסך הכל נסע 3 ימים לקיבוץ ושיגעה את כל העירה. מירוש, זה צביקה, אני הולך לעשות ממנו כוכב. תיזהר.
תזהרי ממנו, הוא ישגע את כל הבחורות בעיר. אני חושבת שנפגשנו כבר פעם. כשנפלטתי על עינייך לא חשבתי על המחר, איך שנסחפתי אחריה או כמו אותו הפרבר, כמו הפרבר שנשרף לו אין לעשות, כמו שהגן מתנפס לו אין לעשות. הכל בשבילך מישהו והכל בשבילך. היי טלוויזיה, חבר'ה נהדרים, אני לוקח אותם סיבוב הופעות בארץ. מה פתאום בארץ? שולח אותם מניו יורק, קוסט טו קוסט. תסתכל, הנה היא פה, הכי מוטי. אני בסך הכל שלחתי את 3 ימים לקיבוץ, איזה פאניקה אתם עשיתם. יום הבא בשמש אהבה פשוטה כמו החור, משהו שאני יכול בו לאכול בלי ליפול. באתי לחלומות תקשרי לאיזה מקומות מאוד תיקחו אותי. יובל בנאי, כוכב חדש. זה מאיר שלו בעצם. אני תמיד מסתכל על ענת עצמון ואני לא מבין איך כולם מתאהבים בה תמיד, והיא תמיד נשארת כזה מוזר, עצובה, לא יודע. אבל זה מאיר שלו, פעם משנות ה-80, שמראיין את יובל בנאי ואת יוסי בנאי, תראו את זה. אני רואה שהבאת את אבא יחד איתך. לא, זה לא כך. אלא? במקום כזה, כן. אני מכיר את המקום. גם אני. צריך תמיד לבוא בזוגות. ביתר ביטחון, כי אתה לא יודע איך אתה חוזר. זאת אומרת, השאלה אם זה אתה באת בשביל לשמור על הילד או שיובל ביקש ממך? אני צריך לשמור עליו, הרי אם אני אעמוד, הוא יכול להעביר אותי את הכביש. יובל, איך הציעו לך את התפקיד בכל זאת? זאת אומרת, מיד לקפוץ לתפקיד ראשי בסרט? אנחנו, היה לנו להקה. הופענו בפינגווין, במועדון פינגווין. בא קיושה, ראה אותנו והציע לי. ישר בסרט. הימר עליך כאל... הימר, אני לא יודע, זה הוא, אבל כנראה שהוא הימר. ולך זה מצא חן לנסות את ההרפתקה הזאת? למה לא? יש לך תוכניות להמשיך בקולנוע או שאתה מעדיף להמשיך בתחום המוזיקלי? אני עכשיו בתחום המוזיקלי, אבל אם יהיה משהו מעניין אני אעשה. יוסי, יובל גילה נטיות מגיל צעיר? המילה נטיות מפחידה אותי. אתה אומר היום, אתה יודע, כן. תגיד נטיות לקולנוע. מוזיקליות. כן, אחרת אנחנו נסתבך. אז בעצם החוויה שלי עם השינה התחילה ב-1985, הגעתי לכיכר דה שליט בהרצליה, אם מישהו מכיר את זה, אני לא יודע. אלון לארצ'יק וטנגו היו אז מין שיתפו פעולה כזה, והם היו הלהקה המרכזית שהופיעה באותו הערב, בדרך כלל זה היה בימי חמישי, והופיעה בעצם להקת חימום שנקראה משינה, אף אחד לא יודע בעצם מה זה, ומה ששווה אותי בעצם, ששמעתי אותם פעם ראשונה, בעצם היה הגיטרה הזאת של שלומי ברכה, שאמרתי, בטוח יצא מהלהקה הזאת משהו אחרי הדבר הזה. ובאמת, זה קרה. כאן מדופלם. הגיטרה של שלומי ברכה עשתה פה שמות. Shine,
זה מה שלקח אותי פה. לא נשמע אף פעם גיטרה כזאת אף פעם. עד אז. אני זוכר את עצמי מסתובב בקהל ואומר, כאילו, בין החברים שלי שם, ואומר, תשמעו, הדקה הזאת, הגיטרה הזאת, זה משהו ששמות פה. זה בטוח. בינתיים הופיעו בעוד מקומות, עשו עוד הרבה דברים. עבדתי בתור מאבטח בכמה וכמה הופעות שלהם, והם הופיעו בחוף טנטורה. ראיתי דברים מקסימים שלהם. אבל אני חושב מדי הגיעו לבגרות מסוימת בתגלית שלהם, ליטרות נעורים שלום אהבה, שהם עשו בתחילת שנות ה-90. אבל לפני זה, הם עבדו עם יעקב גלעד, ובעצם הביאו קטע שזכה בעצם בשיר השנה ב-89, שיר הראשון שזכה בתור שיר השנה, שבעצם הוא לא שיר, הוא בעצם נעימה. לי זה הזכיר את מנדס, וגם להרבה אחרים, אני חושב.
טוב, אני לא חושב שאף שיר אחר זכה בעצם בשיר השנה שהוא בעצם נעימה, ובעצם זה השיר היחידי שזכה בשנת 89 בתור שיר השנה. משינה בעצם התקדמו והפיקו תקליט דעתי נהדר, שמתוך זה בחרתי את להתראות נעורים שלום אהבה, בעצם זה בשנות ה-90 שהם הוציאו. היה זה יום סגריר והקבוצה הפסידה, הוא היה מטורף אמר פוליטיקאי משופשף, נהרגו עשרות אנשים, סיים קריין הטלוויזיה, מקווה שיהיה שקט, עכשיו הפרסומות. אישה מאוד יפה, אני סוגר עם הכפתור, עם חץ בתוך הלב, הולך ללילה השחור. לא יכול להפסיק לזוז גם כשהמוזיקה נגמרת, משהו בחיי הולך להשתנות. נעלות, נרות, מעל העיר, בטוב, אני רואה מלאך, והוא אומר לי כך, לשמות על 90. חזרנו מחיפה עם הפנים בין הידיים, האויב כבר לא מפחיד, הוא רק זקוק לרחמים. מחר יהיה בעיר קיבוע תחזיות, העוצר יימשך, זה סוף החדשות. קופסת שתייה מפח מתגלגלת ברחוב, זה חורף מוזר והרוח מתחילה לנשור. מרגיש כמו תאונה אבל ממשיך להתנהג רגיל, מרגיש כמו תאונה אבל ממשיך להתנהג רגיל. נעלות, נראות, מעל העיר, בטוב, אני רואה מלאך, והוא אומר לי כך. לאורך כל הדרך אנחנו היינו אמר משבת לשבת, אידיאולוגיה וכסף לא הולכים ביחד, ועובדות החיים הם חתום כמו סכין. קוראים לי מיסטר לאב, רומנטיקת השקר ששוקע לאט לאט בביצה הגדולה. נתחנן על ברכיים כי לא תהיה עוד פעם, להתראות נעורים, שלום אהבה. ואני בעצם ממהר לקראת השיר מאותו התקליט שבעצם הוא מכבד את אבא שלו. אבא שלו נפטר ב-2006. הם מופיעים עם שירים מההופעה הזאת ב-2010 בקיסריה, ובעצם מכבדים את יוסי בנאי בקטע לדעתי מאוד מרגש שהייתי רוצה להראות לכם. תחזור, תחזור. הספרים, השירים,
עכשיו הוא מכניס את אבא שלו. היפת ספיר והרוצה נפגע. 4 שנים אחרי שהוא מת. הוא היה מטורף, אמר פוליטיקאי משופשף. נהרגו עשרות אנשים, ציין מריאן טלוויזיה. עשרות אנשים. מקווה שתשקר. אישה מאוד יפה, מסוגלת כפתור, נמחרת וטופלת. אז זה הלילה השחור. לא יכול להפסיק לזוז כאן, כשהמוזיקה מנגנת. משהו בחיי הולך להשתנות. כן, משהו בחיי הולך להשתנות. בהחלט השתנה. אני אדלג על כמה קטעים פה ואני אעבור לקטע של גברי, כי אני חושב שכיסינו הרבה מיוסי והבן שלו, את יובל. אז כאן גברי, שהוא בן הסקונים, בעצם מספר על כמה דברים שקרו לו בבית, בתוכנית של שמעון פרנס. ספר לי על הבית שבו גדלת. תשמע, בית, קודם כל זה היה בית בשוק. לא סתם בשוק, בצנטרום של השוק, בלשון הגשש. נכון, נכון, זה היה בשוק. אבא שלי היה ירקן, סבא שלי היה בנאי, שבנה עם עוד אנשים, קבוצה של אנשים, את שוק מחנה יהודה, ואבא שלי, למרבה הפלא, היה בן יחיד. במשפחות שאז, אתה יודע, מביאים 6, 7, 10 ילדים, הוא היה בן יחיד? הוא היה בן יחיד, כי סבתא שלי לא נכנסה להיריון. והוא לא לקח אישה שנייה. לא לקח אישה שנייה, והייתה אהבה גדולה. יוסי, אני יודע מאמא שלי, היה בן שנה כשהם עברו מזיכרון יוסף את שוק מחנה יהודה. שוק מחנה יהודה, והיינו 7 אחים ואחות. רחוב האגס, 7 אחים ואחות. ותמיד מבלבלים בין במניין האחים והאחיות. איפה אתה בסדר הסידורי הרץ של האחים? אני בן הסקונים. בן הסקונים, האחרון. אמא שלי הייתה בת 50 כשהיא ילדה אותי. בת 50? והייתה בשוק ובהלם, היא מספרת לי כמה היא לא רצתה אותי. יוסי כתב על זה שבין כביסה לכביסה היא הייתה נכנסת להיריון. ואתה גבריאל על שמו של מי? זהו, נגמרו השמות. נגמרו אברהם, יצחק, יעקב, אני יודע, יוסף. כל השמות כבר היו, ואז נולד האחרון ולא היה שם. אמרו גבריאל, המלאך. באיזה מין בית גדלת? בית דתי, מסורתי, חילוני? הייתי אומר דתי, אבל לא פנאט. כל הדתיים שאני מכיר בשכונה שלנו, להשתמש במילה מיליה. במיליה שלנו, מחנה יהודה וזיכרון יוסף ושכונת הפחים, זה היו אנשי עבודה ודתיים. אתה יודע שהיו שולחים אותי, אני הייתי הכי קטן, אז זה נער השליחויות. מהאחים שלי הייתי לוקח כסף. היו אומרים, צחצח לי נעליים, הייתי אומר, גרוש. אין חינם כלום. אבא שלי ואמא שלי הייתי עושה להם שליחויות. יום שישי הייתי הולך עם הסיר של החמין למאפייה. יפה. שמים, כל אחד היה, כל סיר, סרט כזה שידעו של מי הסיר. נכון? ואחר כך, אחרי בית כנסת, ביום שבת, היו שולחים אותי להביא את הסיר. ביום שישי היינו יושבים, אולי שעה, שעה וחצי, אחרי שהיינו גומרים לאכול, היינו שרים שירי שבת. אהבנו לשיר, אהבנו מוזיקה. סבא שלי, אבא שלי היה שר יפה, סבא שלי היה מספר סיפורים. זכרו לך משהו מתפילות בית הכנסת? אני הייתי, קודם כל היה לי קול נפלא, קול צלול גבוה. תשמע בגשש שירים, אני לא מאמין שאני שרתי כזה בטונים כאלה גבוהים. איני יכול לנשום, איני יכול לנשום, איני
הייתי הולך למשל, אני אתן לך דוגמה, בימי שישי. כן. הייתי הולך עם אבא שלי כל יום שישי מגיל 7 עד 17. בלילה שבין שישי לשבת. לשבת הייתי הולך בקשות. לבקשות. זה מ-3 בבוקר עד 6:30, ואחר כך היו הולכים לבית כנסת. זכרו לך משהו מהבקשות? זה דברים שנחרטים אם אתה שר אותם בגיל קטן. אורו נקי בכל לילה, נשמתכם עולה למעלה. אז הגשש, קודם כל זה להקה שנוצרה מלהקת התרנגולים. הם קודם כל זמרים, לפני שהם אנשי בידור. תראו לי להקה אחרת בעצם גדולי המשוררים כתבו להם שירים ששירו. זה כמו שאתם לוקחים את להקת, תנו לי את הלהקה הזאת עם יובל סמו היום ששרה בארץ. מה קשור שגדול המשוררים יכתוב להם שירים היום? זה לא בדיוק ילך, נכון? מה קשור, נכון? כן. אז חשבתי, מה, אני אראה מערכון של הגשש? לא, הייתי מעדיף להראות משהו שהם ישירו תוך כדי, אז תראו את זה. יש משהו לאכול? לא. אז זה לא, אני מת מרעב, יש לך משהו לאכול? תבוא בצהריים. לא בצהריים, כבר אחרי הצהריים, תן משהו לאכול, נו. רוצה שקשוקה? נשאלת שקשוקה? בבקשה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? וואלק, מניע, אתה לוקח אותך בצם אחת. שם אותך ככה ביחד. תשים את זה בתנור, 3 דקות, עד כבר שקשוקה, ועכשיו תעזוב אותי. פרס חביבי, תלך את הבטטות. אם חייך שוד ושבר, אם פולחים העצבים, אז תעלה מיד על סטיישן, ותרד למילואים. בשלב זה חדירת כוחותינו לגזרה המרכזית לא נראית לי. מעניין. כל היחידה הזאת מניאקים. 36-6. שקרנים, המתחום הזה לפחות מפגר ב2 מעלות. ויקטור חסון, נכסה דלא ניידה בקרקעות בעם. סמל ראשון רפאל מוקד 427634. מספר יפה. מספר לבן? כמה נשאר לך נטו? 3,206 אגורות. סכום עגול. אתה לא קרוב של מוקד מהטלוויזיה? הוא מרכז. סימן. דש לאריק. זאת אומרת, אני פשוט יותר חשבתי בכיוון של יעל. למה שלא תחשוב יותר בכיוון של הדרת לפני שאני מוריד לך טירה אחד בכיוון של הלחי? טלפון אחד למות, הכל תהל פה. אם הדופק מתפרע והלחץ דם ממריא, אז קח מיד חופשת מולדת ותעוף למילואים. שלום עותק, מדבר סרג'ו קונסטנצה. מה שלמה? מה שלמה? איפה הכסף, קונטטה? אחד בן אמו מכר לי 2 דונם ממול הרצליה פיתוח, עבד עליי. מכר לי אותם מהצד של הים. יום שלם נסעתי בסירה עם בטן מזכוכית בשביל לראות את השם. כוח לבילויים. איזה צבא ייקח אותו? אין צבא בעולם שיעצור אותי מלעשות פרצלציה מהפרצוף של הקונצרטינה הזה.